שלום רב משה ליכטנשטיין. שלום שלום. התיישבנו פה היום לדבר על מגילת אסתר וחג הפורים הממשמש ובא בעוד שבוע וחצי. בארץ ישראל, תחת גפנינו ותאנותינו, ולא בשושן הבירה. ואם מדברים על שושן הבירה, אז רציתי לשאול על דמותו של אחשוורוש. נתחיל בדמותו של אחשוורוש. יש דעות שונות בגמרא, מה היה מהותו של אחשוורוש, ונשמח לשמוע מהרב מה הוא חושב, מי זה אחשוורוש? טוב, אני אתחיל בשביל תובנה, בגמרא יש דעה אחת שאחשוורוש הוא מלך טיפש, ושני, שהוא לא טיפש, הוא חכם בעצם, שהוא אמנם חכם להרשיע בהתחלה, אבל שהוא חכם. אני דעתי, שניהם צודקים. במחירות, אחשוורוש הוא מהפך במגילה. הוא מתחיל בתור טיפש, בתור אדם שבקלות עושים לו מניפולציות, ובסוף הוא גומר בצורה דווקא מאוד מרשימה. ואני אסביר את עצמי. פרק י' נראה כפרק מאוד מוזר. על פניו הוא בכלל לא שייך לעסק. ויעש למה חשבוש מס על ארץ ויהיה הים, וכל מסעות הכבור גבורתו. את מי זה מעניין שהוא שם מס על הים? לא בא לדבר על מדיניות פיסקלית של 7-20 מהמדינה. ולמה המס הזה בכלל מעניין אותנו? וגם הוא מעניין אותנו, למה מעניין אותנו יהיה הים? אז אני מבין שאפשר לדבר על גדלותו ועוצמתו, אנחנו אמורים כבר להכיר את זה. נדמה לי שמה שקורה של אחשוורוש, שזה בא לבטא איזשהו שוני גדול שעובר עליו, ואני אמרת, אני עובר פה בפרק ו'. עד פרק ו', אחשוורוש הוא אדם, שבעצם שם עושים לו מניפולציות, אפשר לומר, אולי, לא, אולי יודע שעושים לו מניפולציות, ולא אכפת לו. הוא מוכן, המגילה מתארת את אחשוורוש, כחברה שמה שחשוב שם זה כסף ונשים ויין והנאה, לא אומרת, עכשיו תחשוב מה קורה בשם פרק א', הם עושים משתה 80 ומעט יום, בעצם משביטים מדינה שלמה, למשך 180 יום, אין, את הרווחה לא מתפקדת, הבריאות לא מתפקדת, אין אף בעל הבית, כל הממשלה, מקודנה ועד גולה, נמצאים שם במסיבות. בעצם, הוא לא אכפת לו מגורל העם. הוא משבית מדינה שלמה, כמו שחצי שנה, ואחרי זה הוא עושה משתה שבעת ימים לכל המדינה. אני מניח שהעלות התקציבית היא כזאת, שהיא פוגעת בהרבה מאוד דברים חיוניים, שהדלת העם צריכים אותם כל הזמן. ולא אכפת לו. ואז המן רואה מי יש לו עסק, זה אדם שכסף והנה משחקים אצלו, ובני אדם ואחריות לו, אין שום אחריות. מה שיש שם זה בעצם אכול ושתו היום, נעשה משתה ועוד משתה, וימת אחרי המבול. והמן הוא רואה שזה סוג האדם שהוא התעסק איתו, הוא מצוי לעשות מכיכר כסף, כי כסף ואנשים, אין מה להשוות בכלל. אישה אחת הוא כבר גמר. כן, בדיוק. ואז בא כל הסיפור בפרק ו'. בלילה הוא נדדה שנת המלך. למה נדדה שנתו? כאילו, מה קרה באותו יום? אז אני מבין שאסתר באה ואמרה, מחר אני אגיד לך משהו. אולי שואל את עצמו, מה לא מוצא חן בעיניה, איזה ביקורת יש לה? אני חושב שבאיזשהו מקום, הרבה יותר עמוק, נדדה שנת המלך, כי הוא יודע שמשהו רקוב בממלכה. התעורר לו המצפון באמת? אני מאמין שכן. Something is rotten in the kingdom. והוא מתחיל לשאול את עצמו, מה קורה פה? יש איזו אי נעימות, ובעצם הוא מרגיש, איך אומר את זה, כמו שכל אדם נהנתן מרגיש, עוד יום הלך, ועוד יום הלך, ובסוף, אם אתה נשאר, אומרת, עם כלום. ועם כל המצפון הזה, מה שהוא רוצה לעשות, זה לבקש מהמן להרכיב את מרדכי על סוס באמצע העיר עם כתר מלכות בראשו. זה לא נראה לי מצפון. אני אסביר דעתי עוד רגע, אבל בעצם הוא מרגיש, אין שום, לא נשאר כלום. איך אביטל אמר, בזמן דודאיה, הפיכה מה הרוח הזה הולכת ואינה חוזרת. אין כלום, בסוף לא נשאר כלום. מכל הנאה, מכל החגיגות המשתות, לא נשאר בעצם כלום. ואז פתאום מגיע מרדכי והמן, ויש פה התנגשות בין שני עולמות. כי מה קורה שם? הוא שואל, מה נעשה היקר וגדל למרדכי הזה? ואמרו לו, נעשה עם עוד דבר. אתה הכרת את אבקרול, נדמה לי. אבא שלי פעם נכנס לאבקרול, הוא אמר לו,
מה נעשה כך גדולה מודחי? נעשה עוד דבר, הוא גדל בפולין, אז הוא דרש את זה. היקר הגדולה שלא עשו את הדבר, בדרך כלל יהודי בא לחצר המלך, מולטים בזקן שלו, מרביצים לו, דורכים עליו, לא נעשה עם עוד דבר, זה היקר הגדולה. אבל אם נשאל את מבט יהודי גלותי מלודג', אם נשאל, מלבוב נדמה לי, אם נשאל את עצמנו, מה קורה שם? אחשוורוש מגלה פתאום עולם שהוא לא הכיר. אצלו כל דבר בשביל הנאה, בשביל כסף. כל דבר אתה עושה בשביל לקבל תמורה. הכל ממוסחר, הכל עם תג מחיר. ואז בא מסע, מקל דבר מודחי על זה, לא נעשה עם עוד דבר. זה בעצם הופך להיות הסיסמה, לא נעשה עם עוד דבר, הוא מגלה עולם חדש, עולם שהוא לא הכיר. עולם שאין איתו כלום. עולם שלא נעשה עמו דבר. זה בעצם עולם הערכים של מודחי. וזה תגלית בשבילו, פתאום נופל לו משמיים, יש אנשים שעושים את הדבר הנכון כי הוא נכון. זה דרשנות אמיתית, כי אני לא נעשה עם הדבר. אולי לא דרשנות פולנית, אבל דרשנית... אני באמת חושב, הוא ראה עולם, הוא מגלה, הוא חי בפרנויה, הוא חי בעולם שבו בעצם כל אחד שנכנס הוא חשוד פוטנציאלי, כי כל אחד דואג לעצמו, כי כל אחד הוא רק רוצה קידום, ואם הקידום יהיה דרך חנופה, יהיה דרך חנופה, ואם הקידום יהיה דרך לדקור אותו, הוא ידקור אותו. הוא חי בעולם שיד כולם בכולם, פתאום יש דמות טהורה שכי אומרת, לא נעשה עמו דבר. זה תגלית בשבילו, זה ממש תגלית. עם כל ההתפקחות הזאת של אחשוורוש, אז מיד אחר כך הולך למשתה, ובסוף המגילה שמיד התחילתה שם מס על הארץ, והם חזרה לכסף. זה תפיסתי, אבל... אוקיי, עכשיו בא... המן. מה אומר המן? למי יכפות צמח כסף יקר יותר ממני? ושם זה נמצא. זה בעצם, מבחינת אחשוורוש, זה רגע האמת. זה הדו-קרב בצהרי היום, או בבוקר, מוקדם בבוקר. זה הדו-קרב. יש לו נעשה עם עוד דבר, ויש למי יכפות צמח כסף יקר יותר ממני. וכשהוא אומר למודחי, להמן, נוקיב את מודחי, הוא בעצם אומר, יש עולם של הכל בתמורה והכל בקידום אישי, והעולם הזה יהיה מתחת, ולעומת, יש עולם שנעשה עם עוד דבר, ועכשיו אני ארומם ואנסה את העולם שנעשה עם עוד דבר, הוא בעצם קיבל הוא חזר בתשובה. הוא קיבל הכרעה ערכית ללכת בעולם של מודחי על חשבון העולם של המן. זה אלגוריה או זה אמת? מה זה אלגוריה? זה פרשנות. לא, אני חושב, אלא הרכבה של מודחי על הסוס זה אלגוריה? זה סמליות. סמליות. זאת אומרת, זה פעולה סמלית שהוא מרומם את העולם של מודחי על פני העולם של המן. על הסוס. כן, על הסוס. מודחי על הסוס והמן מתחת לסוס. ואז הוא בא למשתה למחרת, כי גם שם יהיו שני הנציגים. יהיה אסתר ויהיה... ויש שם המן. עכשיו אני קופץ קדימה לסוף. והסוף... יש, אני רואה את זה, אינטרפרטציה אחת, הוא חזר לעולם שהוא היה בתוך האור. כך שגם אבא שלי פעם. רוצה להגיד, אחרי הכל לא למד כלום. הוא חוזר עדיין למסות הדלת העם, עדיין לדרוך עליהם. אני חושב לא. הוא עכשיו נותן מיסים בתום, במקום עולם של משתאות ונהנתנות והוללות וחוסר אחריות תקציבית, משוות, פתאום הוא מקבל, ארנונה בשבילך, פתאום הוא מקבל אחריות תקציבית. הוא ישים מס בשביל לדאוג לעם. הוא לא יעשה למשתאות ויקנה את הדתם המיידית, הוא ידאוג לרווחתם. זה לא יהיה פופולרי בהכרח, אבל זה ידאוג לטובת העם. לכן הוא ביקש ממורדכי לעשות את זה. תמיד מטילים את זה על שר האוצר. מס על הארץ, ואז המלך אחשוורוש מס כתוב. אבל זה בעיניי החשוב שיהיה הים. הדבר הכי נוח היה לקחת מהקרובים. למה ללכת רחוק? זה מבחינה ביורוקרטית, זה כבוש גדול. אבל הוא למד את הערך של שוויון. כי רוצים להדגיש, עד כאן הים, עד כאן מרת הים, תפי נוחיות, הוא פשוט שחט את מי שהכי קרוב, עכשיו הוא רוצה שזה יהיה שוויוני, שזה יהיה בצדק, ואז אני חושב שבתחילת המגילה, הוא באמת טיפש, לא טיפש, אלא הכוונה, לא אכפת לו מכלום, בסוף המגילה הוא הופך להיות דמות אחראית, עולים אחרות, זה מה שיקרה בגמרא במגילה, תוקפו של אחשוורוש, שהוא, יש מהלך שחזר בתשובה, ועולם ערכי, שבו כאילו במגילה, אז לא רק עם ישראל מנצח את האויבים שלו, העולם הערכי של מודחי מנצח את העולם הערכי של המן. אז נהנתן חוגג טיפש
אחראי סוציאליסט שאכפת לו מאחריות. עשה תשובה, תוקפו של אחשוורוש. ולכן פורים כיום כיפורים. אוקיי, זה אתה אמרת בסדר, כן. תודה רבה, משה. בבקשה.